על הפחית הזאת. זה היה אפטר שוק. פחיות! שתי קולה. אין פה קולה, קולה זה הכי טוב. עוד שלוק, עוד שלוק. איזה מגיל לא כל החולה. אבל אתה לא עושה את זה כמו זקן. עושה את הקלאסי, בטח. איזה ריכוז. סיוון בא כזה, אתה כזה, אוי, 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 אוי. הוא שאתה שתהיה אלמונים, אחי, הוא הולך. אני אומר לי את חמושת. רק הפער. בניין השני מהתהלת.